מנוחס דף בייס. כל המנחות שנקמצו שלא לשמן. רש"י נותן דוגמה. כגון שהתנדב מנחת מרחשת והביאה, וקמצה הכהן ואמר הרי נקומץ לשם מחבת. כשרות. מה זה אומר כשרות? זה אומר שמקטירין את הקומץ ואוכלים את השיריים, אלא שלא עלו לבעלים לשם חובה. הוא לא יצא ידי חובת הנדר שלו, הוא צריך בשביל הנדר שלו להביא עוד אחת שהיא מרחשת. חוץ ממנחת חוטא ומנחת קנאות, ששתי המנחות האלה הן לא כשרות, המנחות עצמן פסולות. זאת אומרת, לא נקטיר את הקומץ, וכמובן לא יאכלו את השיריים. והמשנה מפרטת. מנחת חוטא ומנחת קנאות, שקמצן שלא לשמן, זה צורה אחת. נתן בכלי, והלך והקטיר שלא לשמן. יש כאן ארבע עבודות. קומץ, נתן בכלי, היינו נותן את הקומץ בתוך כלי, לקראת זה שהוא הולך להקטיר אותו, מוליך את הכלי עם הקומץ אל המזבח, והקטרה שלו על המזבח. אז אם הוא עשה את הארבע עבודות האלה שלא לשמן, או לשמן ושלא לשמן, או שלא לשמן ולשמן, בכל האפשרויות האלה פסולות, והמשנה מפרטת. כיצד לשמן ושלא לשמן? לשם מנחת חוטא, זאת אומרת, בהתחלה הוא התחיל את זה לשמן, ואחר כך הוא עשה לשם מנחת נדבה. או הדוגמה ההפוכה, שהוא התחיל עם השלא לשמן ולשמן. זאת אומרת, לשם מנחת נדבה או לשם מנחת חוטא. אז הם המקרים שזה פסול. מתחילה הגמרא לשאול, למה לי למתנה אלא? אמרת, כל המנחות שנקמצו שלא לשמן כשרות, אלא. נשמע אלא, תכתוב, ולא עלו לבעלים לשם חובה. אומרת הגמרא, הקמא שמלן, לבעלים עוד לא עלו לשום חובה, אבל המנחה מצד עצמה היא כשרה לגמרי. המנחה גופה כשרה ואסור לשינוי. אסור לעשות בה איזה שינוי. אם הוא קמץ אותה שלא לשמה, שלא ילך עכשיו וגם ישים אותה בכלי שלא לשמה, או יקטיר שלא לשמה. לא, את שאר העבודות יעשה לשמה. כדרוב. ואמר רובה עולה ששחטה שלא לשמה, שגם עליה אמרנו שהיא קשרה. אסור לזרוק דמה שלא לשמה. היא באה איתם מסברה, והיא באה איתם מקרוא. היא באה איתם מסברה משום דמשנה בה, קולן אלישני בה ונזיל, כמה שהוא כבר עשה שינוי אחד, ימשיך ויוסיף וישנה? למה? בוודאי שלא. היא באה איתם מקרא, מוצא שפתיך תשמור ועשית, כאשר נדרת להשם אלוקיך נדבה, אשר דיברת בפיך. מה זה? הפסוק פותח וקורא לזה נדר, והוא מסיים ועוסק בנדבה. נדבה? נדר הוא. קרי לי נדר וקרי לי נדבה, אלא יש כאן לימוד. אם כמו שנדרת עשית, הכל הוא עשה לשמה, יהיה נדר. זה יעלה לו לנדרו והוא יצא ידי חובה. ואם לא, אם הוא שינה, שזה כבר לא נדר, את נדרו הוא לא יצא בזה, אבל יהיה נדבה. וכיוון שזה נהיה נדבה רגילה, הוא נדבה משאר אלי שינוי הבא, עדיין צריך להקריב את זה לשם עולה. טוב. לימה מתניתין, שאמרנו במשנה שהבעלים לא יצאו ידי חובה, אלא שלא עלו לבעלים לשם חובה. לימה מתניתין דלא כרב שמעון. דתניא, רב שמעון אומר, כל המנחות שנקמצו שלא לשמן, כשרות, ולא רק שהן כשרות, ועלו לבעלים לשם חובה, לכאורה מפורש, לא כמו המשנה. רב שמעון מוסיף ואומר הסבר, שאין המנחות דומות לזבחים, שהקומץ מחבת לשום מרחשת, מעשיה מוכיחים עליה לשום מחבת. מרחשת זה כלי עמוק, מלא בשמן,
שכשעושים בפנים את המנחה, אז היא יוצאת כולה רכה. אבל מחבת, שזה לא כלי עמוק עם שמן, אז היא צפה, ומעשה הלחם יוצא קשה. אז אדם לוקח מחבת ואומר זה לשם מרחשת. כולם מסתכלים עליו, רואים שהוא מדבר דברי הבל. אז לכאורה, בוודאי שהוא לא פוסל. כולם רואים שזה מחבת. מעשיה מוכיחים עליה לשום מחבת. חרבה לשום בלולה. חרבה זה מנחה שהיא לא בלולה בשמן. לשום מנחה בלולה. מעשיה מוכיחים עליה שהיא בעצם חרבה. מה אכפת לי שהוא אומר בלולה? הוא אומר דברי שטות. אבל בזבחים אינו כן. שחיטה אחת לכולם, זריקה אחת לכולם וקבלה אחת לכולם. אז לכן אומר רב שמעון בזבחים שלו לשמן לא עלולה בעלים לשם חובה. אבל מנחות כן. האמת היא שהגמרא בסוף העמוד הזה תקשה קושייה מרב שמעון על רב שמעון בעצמו. כאן רב שמעון בא ואומר שהמלולה בעלים לשם חובה. לכמן אנחנו נראה שרב שמעון עצמו אומר שלא עלו לבעלים לשם חובה. אז שם בגמרא יש שלושה תירוצים. בעמוד שלנו יש את התירוץ של רבה, ובדף ג' עמוד ב' הגמרא מביאה את התירוץ של רובה, ואחר כך את התירוץ של רב אשי. שלושה תירוצים ניישב את הסתירה בין רב שמעון לרב שמעון. אז בא הגמרא עכשיו אומרת, כשאנחנו באים ואומרים משנתנו שכתוב לא עלו לבעלים לשם חובה, לכאורה היא לא כמו רב שמעון שאמר עלו לבעלים לשם חובה. הניחה לרב אשי, כשהוא תירץ את התירוץ בין רב שמעון על רב שמעון, מה הוא חילק? הוא אמר, כאן בקומץ מחבת לשום מרחשת. אם אדם אמר על מנחת מחבת, הוא אמר, המחבת הזה יהיה מרחשת. זה דיבורים על הכלי. דיבורים על הכלי זה שטויות והבל. זה לא דיבורים שפוסלים את המנחה. המנחה צריכה להיות לשמה. כשהוא משנה צריך לשנות בשם מנחה. וכאן כשרב שמעון אומר שלא עלו לבעלים לשם חובה, בקומץ מנחת מחבת לשם מנחת מרחשת. אז לפי התירוץ הזה של רב אשי, יכול להיות שגם את המשנה נעמיד כמו רב שמעון. מתניתין מנחה לשום מנחי? זה הדוגמה במשנה. לשם מנחת חוטא, לשם מנחת נדבה. אז מילא משנתנו כן יכולה להסתדר עם רב שמעון. אלא, לפי התירוץ של רב, ולפי התירוץ של רובה, שנראה בהמשך מה הם יתרצו, מה היא כלה מימה, וכי תאימה כדקום משנה רב, מה רב תירץ על הסתירה בין רב שמעון על רב שמעון. כאן בשינוי קודש, כאן בשינוי ביילים. שאיפה שהוא עשה שינוי קודש, היינו בלשם המנחה, אז רב שמעון אומר, עלו לבעלים לשם חובה. למה? כי בסופו של דבר, מעשיה של המנחה מוכיחים שהוא מכזב. אבל אם הוא שינה את המנחה של ראובן, קמץ אותה לשם שמעון, שם רב שמעון מודד שזה פסול. אז מה תגיד? שהמשנה שלנו עוסקת בשינוי בעלים? לא נכון. או מתניתין שינוי קודש ודקטני, כיצד לשמן ושלא לשמן, לשום מנחת חוטא ולשום מנחת נדבה. זה השינוי. זה שינוי קודש, לא שינוי בעלים. והנה, אם תנסה לומר כדקו משנה רובה, כמו שרובה תירץ על הסתירה בין רב שמעון על רב שמעון, שמה הוא תירץ? כאן בקומץ מנחה לשום מנחה, שם רב שמעון אמר, עלו לבעלים לשם חובה. כפי שנראה את סברת רובה, בדף הבא. כאן בקומץ מנחה לשום זבח, איפשהו קומץ את המנחה לשם קורבן זבח, שם הרב שמעון מודה שזה פסול. אז מה תגיד? שהמשנה שלנו זה מנחה לשם זבח? המתניתין מנחה לשום מנחה היא, דקטני שלא לשמן ולשמן לשם מנחת נדבה או לשם מנחת חוטא, אלא לרבה ורובה מחברת מתניתין דלא כרב שמעון. לפי רב אשי משנתנו יכולה להיות כמו רב שמעון, לפי רבי ורובה היא לא יכולה להיות. עכשיו ניגש לעצם הדין. ורומי דרב שמעון על רב שמעון דתניא. רב שמעון אומר קודש קודשים היא כחתוס וכושום. זה פסוק מוזר.
פסוק אומר, המנחה היא קודש קודשים כמו חטאת וכמו אשם. מה באים ללמד בזה? אומר רב שמעון, יש מהן, יש מנחות שהן כחטאת, ויש מהן, יש מנחות שהן כאשם. מנחת חוטא, הרי כחטאת לפיכך, כמצה שלא לשמה פסולה, כמועדי של קורבן חטאת, ששלא לשמה הוא פסול לגמרי. מנחת נדבה, הרי כאשם, לפיכך כמצה שלא לשמה כשרה, הוא כאשם. מה אשם כשר ואינו מרצה? אף מנחת נדבה כשרה ואינה מרצה. אז האמת היא שזה קושייה מרב שמעון על רב שמעון, בין במנחת חוטא בין במנחת נדבה. כאן בברייתא הזאת רב שמעון אומר שמנחת חוטא פסולה לגמרי, ומנחת נדבה שהיא כמו אשם היא כשרה ולא עלולה בעלים לשם חובה. ולעומת זה רב שמעון בברייתא למעלה מה אמר? כשר ועולה לבעלים לשם חובה. אמר רבה, לא קשי. כאן בשינוי קודש, כאן בשינוי בעלים. אם הוא שינה בשם של המנחה, אז זה אמר רב שמעון מעשה המוכיחים עליה, שזה לא שינוי. לכן זה קשר. עלו לבעלים לשם חובה. אבל אם הוא שינה לבעלים, אז תלוי. מנחת חוטא זה פסול לגמרי, ומנחת נדבה לא עלו לבעלים לשם חובה. אמר לו אבא ימיכדה, מחשבה דפסל רחמונה, הקישי. הרי מאיפה אתה יודע שזה בכלל פסול? כי התורה מקישה את המנחה לחטוס ואושון. אז מה לי שינוי קודש? מה לי שינוי בעלים? אמר לו, מעשה המוכיחים דקמה רב שמעון סבראי. ורב שמעון דרי שתיים לקרוא. למה התורה פוסלת את המנחה שלו לשמה? למה? בגלל שזה מחשבה דלא מנקרה. פוסיל רחמונה. מחשבה דמנקרה לא פוסיל רחמונה. סימן, עולה עולה מלאק ומיצה, חטאת העוף, קודש קודשים, קודשים קל. מתחילה הגמרא להקשות עכשיו. לפי היסוד שרבי למד את דברי רב שמעון כפשוטה, שכל פעולת שינוי, שזה ניכר, כל אמירת שינוי, שניכר שהאמירה שהוא אומר זה לא נכון, הוא אומר על מרחשת שהיא מחוות, זה לא פוסל. אלא מעתה, עולת העוף, שמלקה למעלה משום חטאת העוף. המקום שמולקים את עולת העוף זה למעלה. את חטאת העוף מולקים בדרך כלל למטה. יש עוד הבדל בין עולה לחטאת. את העולה ממצים את דמה על קיר המזבח. מה זה ממצים? רש"י אומר שהוא סוחט בין אצבעותיו ואז ניצוק הדם הולך למרחוק. כך עושים בעולה. לעומת זה חטאת, קודם כל הוא מזה, הוא מחזיק את העוף ומזר ממנו על המזבח, אחר כך הוא ממצא אותו על קיר המזבח. אז כך, אלא מעתה עולת העוף שמלקה למעלה, והוא אומר שזה משום חטאת העוף. תרצה? מעשי המוכיחים עליה דעולת העופי, דהי חטאת העופי למטה ויביד לה. אומרת הגמרא, לא, זה לא ניכר. עד הוא חטאת העוף למעלה מלעיסה? אפשר גם למלוק למעלה חטאת. הומר מר מליקה בכל מקום המזבח כשרה. טוב, אז הגמרא עברת לשאלה הבאה. עולת העוף שמיצה דמה למעלה. הוא עשה מיצוי בדם. הוא השפריץ אותו עם לחץ על הסימנים. לא על ידי שהוא מזה את העוף. לשם חטאת העוף. תרצה? מעשה המוכיחים עליה דעולת העוף היא בגלל שתי סיבות. דהי חטאת העוף היא למטה ואביד לה. וחוץ מזה, הזעה, הווה אביד לה. אמרה, זה לא לגמרי ניכר. אנשים יגידו, דיל ממיצוי דבטר הזהו. כי הרי מה עושים בחטאת העוף? דאמר מר, מיצה דמה, קודם כל מזים את החטאת, ואחר כך ממצים. אז דאמר מר, מיצה דמה בכל מקום המזבח כשרה. אז אנשים יחשיבו שהוא העלה כדי למצות אחרי הזעה. טוב, שאלה שלישית. חטאת העוף שהיזה דמה למטה, שזה מקום החטאת, אבל הוא היזה, והוא אומר לשם עולת העוף, תרצה, דמעשה המוכיחים עליה דחטאת העופי, דהי עולת העופי, למעלה ואביד לה, ומיצויה ואביד לה, הוא לא היה מזה. מסכימה הגמרא עם הקושיה. הוא אומר את הגמרא, אוכנמי, אתה צודק, במקרה כזה לפי רב שמעון, כיוון שמעשה המוכיחים עליה היא באמת תהיה קשרה, והיא תעלה לבעלים לשם חובה.
וכשתדייק בדברי רב שמעון תראה שהוא רמז לזה. לפי שאין המנחות דומות לזבחים כאמר. למה הוא אמר לזבחים? דווקא לזבחים ולא לעופות. היינו המנחות כן דומות לעופות. גם בעופות יש לך ציור שמעשה מוכיחים עליה. עד כאן דף ב'.